סעיף מספר 4, לבחור את סגן ראש העיר. מר אדם אמילוב, ההסכם הקואליציוני מונח לפניכם, על פי ההסכם הקואליציוני, רשום כל הסמכויות שהוא מקבל, ואני מקריא אותם. את תיק הרווחה, תיק העלייה וקליטה, ותיק למניעת אלימות. מי בעד? היקף המשרה מלאה, בשכר מלא. מי בעד? מי נגד? מי נמנע? תודה רבה. מזל טוב, אדוני הסגן.